הקירות קולקשן של תנובה, אוסף גבינות מיוחדות שאני ממש אוהבת. תסתכלו על המוצרלה הזאת למשל, שבושלה במים חמימים, נמתחה וקופלה שוב ושוב, עד שהגיע למרקם המושלם שלה. סוף, תתאמו ותגידו. מה זה, אין לה טעם. ואז שוב תתאמו ותגידו. דווקא טעים הטעם הזה. מוצרלה מסדרת קולקשן של תנובה, אוסף גבינות מיוחדות. מהטעימה השנייה.